תורת החשמל, הנדסאים, שיעור מספר 41. בשיעור זה נמשיך לפתור דף תרגילים מספר 10 בנושא הספקים ואנרגיה. נפתור את תרגיל 10-4. יש לחשב את התנגדות גוף חימום של תנור חשמלי שהספקו 2 קילוואט במתח 220 וולט. שואלים מה יהיה הספק של גוף חימום זה אם המתח יורד ב-10%. נפתור את התרגיל. התנגדות גוף חימום אינה משתנה כאשר המתח יורד, ולכן תחילה נחשב את התנגדות גוף חימום. נתון לנו שהמתח בהתחלה שנקרא לו V1 היה 220 וולט. ההספק ב-220 וולט היה 2 קילוואט. 2 קילוואט שווים ל-2000 וואט. יש לחשב את ההתנגדות של גוף החימום. על פי הנוסחה שההספק P שווה למתח בריבוע חלקי התנגדות, כלומר V1 בריבוע חלקי R, בשינוי נושא נוסחה R יהיה שווה למתח V1 בריבוע לחלק להספק P, המתח הוא 220 וולט בריבוע לחלק להספק P 2000 וואט, נקבל שההתנגדות של גוף חימום היא 24.2 אום. בשלב ב' אומרים לנו שהמתח ירד ב-10% ומבקשים לדעת כמה יהיה הספק במצב זה. נרשום את הנתונים לסעיף זה. המתח יהיה 0.9, כלומר 10% פחות משלם של המתח V1. המתח היה 220 וולט כפול 0.9, כלומר המתח עכשיו יהיה 198 וולט. התנגדות גוף חימום 24.2 אום לא משתנה כאשר המתח יורד, וצריך למצוא את ההספק במצב זה. על פי הנוסחה שהספק P שווה למתח בריבוע חלקי R, המתח ירד ל-198 וולט בריבוע חלקי התנגדות 24.2 אום. קיבלנו שההספק יהיה 1620 וואט, שהם שווים ל-1.62 קילוואט. נפתור את תרגיל 10-5. גוף חימום עשוי חומר מסוים בעל הנתונים הבאים: מקדם טמפרטורה אלפא 0.0005, 1 למעלת צלזיוס, התנגדות סגולית ב-20 מעלות צלזיוס, 5 או מילימטר בריבוע כמטר, והקוטר של המוליך D שווה ל-0.25 מילימטר. הספק גוף החימום הוא 60 וואט כאשר הוא נמצא בטמפרטורה של 300 מעלות צלזיוס. מתח מחובר לגוף החימום הוא 380 וולט. מבקשים לחשב בסעיף א' את התנגדות גוף חימום בטמפרטורה של 300 מעלות צלזיוס, בסעיף ב' לחשב את ההתנגדות של גוף חימום בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס, בסעיף ג' לחשב את אורך המוליך ממנו עשוי גוף החימום בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. נתחיל בפתרון של סעיף א'. יש לחשב התנגדות גוף חימום בטמפרטורה של 300 מעלות צלזיוס. נרשום את הנתונים לסעיף א'. ההספק של גוף חימום P שווה ל-60 וואט. מתח המקור נתון לנו 380 וולט, ויש למצוא את ההתנגדות בטמפרטורה זו, כלומר בטמפרטורה של 300 מעלות צלזיוס. נשתמש בנוסחה של P שווה ל-E בריבוע חלקי R, נחלץ את R, לכן R בטמפרטורה של 300 מעלות יהיה שווה ל-E בריבוע חלקי P. במקום E נציב 380, במקום הספק P 60, כלומר 380 בריבוע חלקי 60, נקבל שההתנגדות ב-300 מעלות צלזיוס שווה ל-2406 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ההתנגדות של גוף חימום בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. נרשום את הנתונים לסעיף זה. ההתנגדות ב-300 מעלות צלזיוס חישבנו בסעיף א' 2406 אום.
בסעיף ב' מבקשים את ההתנגדות בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. נחשב את דלתה T עבור הנוסחה של טמפרטורה. דלתה T שווה ל-T2 פחות T1. T2 נתון לנו 300 מעלות צלזיוס, פחות T1 20 מעלות. ייתן לנו דלתה T שווה ל-280 מעלות צלזיוס. מקדם טמפרטורה אלפא נתון לנו בשאלה, אלפא שווה ל-0.00051 למעלת צלזיוס. הנוסחה לחישוב התנגדות בטמפרטורה של 300 מעלות צלזיוס שווה להתנגדות ב-20 מעלות כפול בסוגריים 1 ועוד אלפא כפול דלתה T. נעשה שינוי נושא נוסחה, נקבל שהתנגדות ב-20 מעלות שווה להתנגדות ב-300 מעלות לחלק ל-1 ועוד אלפא דלתה T. במקום התנגדות R300 נציב את מה שחישבנו בסעיף א' על 2406 אום לחלק ל-1 ועוד אלפא שנתון לנו 0.0005 כפול דלתה T שחישבנו 280 מעלות. נקבל שההתנגדות ב-20 מעלות צלסיוס שווה ל-2111 אום. בסעיף ג' מבקשים לחשב את אורך המוליך ממנו עשוי גוף חימום בטמפרטורה של 20 מעלות צלסיוס. נרשום את הנתונים לסעיף זה. נתון לנו התנגדות סגולית רו ב-20 מעלות צלסיוס שווה ל-5 אום מילימטר בריבוע קמטר. ההתנגדות ב-20 מעלות צלסיוס חישבנו בסעיף ב' 2111 אום. כמו כן נתון לנו שהקוטר של המוליך D שווה ל-0.25 מילימטר. נחשב את שטח התח של המוליך. שטח התח A שווה לפאי כפול הקוטר D בריבוע חלקי 4. פאי שווה ל-3.14 כפול הקוטר נתון לנו 0.25 מילימטר בריבוע לחלק ל-4. נקבל ששטח התח של המוליך הוא 0.0491 מילימטר מרובע. בסעיף ג' מבקשים למצוא את אורך המוליך ממנו עשוי גוף חימום בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס, כלומר L שווה סימן שאלה. מתוך הנוסחה שהתנגדות ב-20 מעלות צלזיוס שווה להתנגדות סגולית ב-20 מעלות כפול האורך חלקי שטח התח, נחלץ את האורך L, L יהיה שווה להתנגדות ב-20 מעלות כפול שטח התח לחלק להתנגדות סגולית ב-20 מעלות צלזיוס. ההתנגדות ב-20 מעלות חישבנו אותה 2111 אום כפול שטח התח שחישבנו 0.0491 מילימטר מרובע לחלק להתנגדות סגולית ב-20 מעלות צלזיוס נתון לנו בשאלה שווה ל-5 אום מילימטר בריבוע קמטר. נקבל שאורך המוליך שווה ל-20.73 מטר. זהו סוף שיעור מספר 41, ובשיעור הבא נמשיך לפתור את דף תרגילים מספר 10 בנושא הספקים ואנרגיה. ניתן לרכוש את ספר תורת החשמל זרם ישר אל הנדסאים שעליו מבוססים שיעורים אלו. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-33310.